שלום לכולם. היום אנחנו נלמד איך ביישום מובי-מייקר לייבק את הווידאו שברצוננו לעריכה. אז ככה, נתחיל מזה שישנן שתי דרכים בהם נותן לייבק קבצי וידאו. הראשון זה על ידי הלחיצה על התפריט או אוסף סרטי וידאו ותמונות, והדרך השנייה זה על ידי לחיצה במרכז החלון על לחץ כאן כדי לאתר סרטי וידאו ותמונות. אז בלחיצה על אוסף סרטי וידאו ותמונות יפתח לנו חלון נוסף, ובחלון הזה אנחנו בוחרים את הקובץ וידאו שאנחנו רוצים לערוך. יש לנו תיקיות שאנחנו שמרנו את הסרטי וידאו ותמונות. במקרה הזה אנחנו נבחר מהתיקייה סרטי וידאו ושמרתי את הסרטון הזה. אז אנחנו לוחצים על הסרטון עצמו ועל פתח. לאחר מכן הקובץ יופיע בחלון העריכה. לאחר שבחרנו קובץ וידאו, הסרטון יופיע בחלון העריכה. כאשר נלחץ אפל, הסרטון וידאו יתנגן בצד ימין שבמסך. המסגרת הכחולה הזו שמקיפה את תצוגת הסרטון מסמלת כרגע הקטע הנוכחי הנבחר שאנחנו רוצים לבצע עליו פעולות בעריכה. לאחר הסרטון הרצוי לנו נוכל להתחיל בפעולת העריכה. תודה רבה על ההקשבה ובהצלחה.